תודה רבה, עצומה לכל מי שהגיע, מרחוק ומקרוב. אני חושב שגם אני ככה סביב השעון. הדבר הכי חשוב מבחינתנו, קודם כל, זה הבטיחות שלנו. מי שלא ישן בלילה ונוהג, אנחנו הולכים פה במקומות מאוד מסוכנים, שבילים צרים או לא על שבילים אפילו. באמת, הכי הכי חשוב זה למפקדים, קודם כל לשמור על הצוותים שלהם, איפה דורכים, איפה לא דורכים. בטיחות שלנו, חם מאוד היום, כ-30 מעלות בצהריים. בקיצור, קודם כל שאנחנו נסיים את המשימות בשלום, זה הכי חשוב. מבחינתנו, אני לא עכשיו חוזר מה עשינו בלילה, מי שרוצה וזה מעניין אותו ואולי לא רעיונות להמשך, נשמח מאוד. אני אתן תדרוך קצר מה אנחנו רוצים לעשות היום. אנחנו רוצים להגיע לנקודת הפיצול, איפה שהוא נראה לאחרונה, אתמול, סביב 3 אחרי צהריים, ומשם לתפוס משהו כמו 5-6 כיווני הליכה, וכל כיוון הליכה כזה ללכת איתו 3-4 שעות. זה המשימה. כשאני מדבר על שביל הליכה, הצוותים שסורקים לא סורקים את השביל, הם סורקים נפילות מהשביל הכיווני. אוקיי? זאת אומרת, יכול להיות שבכלל לא הולכים על השביל, אלא צוות אחד הולך מצפון וצוות אחד מדרום, ומסתכלים בכלל לדרדרות ולמקומות שאפשר להגיע ממי שמעד מהשביל. אוקיי? אז זה בגדול, זה המשימה, מנקודת הפיצול. נקודת הפיצול נמצאת דרומית אלינו בנחל עוד, באזור סוף המסלול שלו לפני שהוא עולה לתו הכותף. שם הוא נראה לאחרונה. אנחנו, הצוותים יהיו משולבים. אנשים לא יצאים פה בלי שהם עברו תדריך.